כמו שהנשמה שלי כנראה בחרה לפני שהיא ירדה לבוא לפה לעולם להיות אלמנה בגיל הזה, אז כנראה גם הילדים שלי, הנשמה שלהם בחרה. ל"ג בעומר מלפני שנתיים. אף אחד מאיתנו לעולם לא ישכח את האסון הלאומי שפקד את כולנו. אך יש אנשים שחיים איתו יום-יום, רגע-רגע. היום אנחנו הולכות לפגוש את נחמי רובין, הגיבורה שלנו, שבעלה יהודה נפטר באסון מירון. היא אמא לשלושה ילדים, גרה מבית שמש, זמרת, כותבת, מלחינה, שרה, שלמרות הכל, למרות השבר, היא בחרה בחיים, ובוחרת כל רגע ורגע ביצירה האלוקית שנקראת חיים. נחמי רובין היקרה, מה שלומך? וואו. אני חייבת לציין שהרבה זמן רציתי לראיין אותך, וכל פעם היה איזה משהו אחר שזה לא הסתדר. אז ברוך השם שאת כאן. כן, תודה. ולפני שנדבר ככה על מה שעברת, בואי תספרי לנו קצת, תשתפי אותנו באיפה גדלת, על הילדות שלך, קצת ככה באנקדוטות ככה, מה שנקרא. נולדתי בצפת, ואני זוכרת אותה ילדות מאוד מאוד יפה. אני מאוד אוהבת את צפת, יש לה מלא ערים ו... מלא נופים יפים. זה ההודו של ישראל, את יודעת. כן. יותר חוזרת בתשובה, אני זוכרת שזה היה המקום הכי... שהגעתי אליו על ההתחלה, אמרתי, וואו, כאילו, פה אפשר לקבל רוחניות. ממש. כן. וברשותך ככה, נתקדם לאירוע, שהטראומה המטורפת שבאמת עברת. אני חושבת שזה לא רק היה לפני שנתיים, אלא בכלל, כל הזמן חווים את זה וכולי. אבל הדבר המדהים אצלך, שאת באמת בוחרת כל פעם לגדול מהמקום הזה. כלומר, אני מנסה לדמיין לעצמי, בכלל לגדל ילדים זה לא דבר פשוט, כן? נכון. ברוך השם. זה הזכות הכי גדולה והדבר הכי, הכי, הכי מדהים שיש בעולם. אבל יש המון התמודדויות. נכון. ואני שואלת עצמי, לגדל ילדים, טוב, אמא, כן, לבד. לא רק לגדל אותם, כן? זאת אומרת, גם האבל שהם עברו והחוויה והלאבד את זה ולהכיל אותם, תוך כדי שגם את עוברת התהליך שלך. נכון. איך את מתמודדת עם כל המכלול הזה? טוב, קודם כל זה באמת קשה. דבר ראשון, אני חייבת לציין שבאמת יש לי סייעתא דשמיא, אני מאוד מאוד מרגישה את הקדוש ברוך הוא איתי. ובאמת, ויש גם רגעים שנורא נורא קשה לי. אבל אני עוברת את זה איתם ביחד, ואני מאמינה שכמו שהנשמה שלי כנראה בחרה לפני שהיא ירדה לבוא לפה לעולם להיות אלמנה בגיל הזה, אז כנראה גם הילדים שלי, הנשמה שלהם בחרה. וכמו שהשם עוזר לי ונותן לי את ההתמודדות, הוא נותן להם גם את התמודדות היתמות. יש ימים יותר טובים, יש ימים פחות, אבל באמת, תמיד אומרת שברוך השם שהשמש זורחת כל יום מחדש, וכל יום זה באמת ניסים שאני קמה ושהולכת אותם, ומצד אחד את אמרת שזה ילדים זה התמודדות, אבל מצד שני זה הנס שלי. ואיך מתמודדים עם הכאב? כלומר, עם השאלות שיש להם, והם באים לשאול אותך, מתי נראה את אבא שוב, איפה אבא עכשיו נמצא, או כל השאלות שיש להם, כן? למה זה קרה דווקא לנו? מה עונים? במצב כזה. אני זוכרת שבהתחלה דיברנו על זה המון. אני זוכרת שאלה חמודה שהבן שלי שאל אותי יום אחד. אני עדיין לא הבנתי איך אדם נהפך פתאום מאדם למלאך. כי אחרי הפטירה, אחד מבני המשפחה אמר לו שעכשיו אבא מלאך. וואו, איזה... אז הוא כזה יום אחד כזה, הוא עדיין לא הבין. זה כל הזמן הם שואלים, ואני כל הזמן ככה ננסה לענות לי ולהם. ומה שנקרא זה פתוח, את יודעת. אני אנסה לחשוב ככה, אם יהיה לך איזושהי טרוניה, כעס כלפי הקדוש ברוך הוא, כעס כלפי ההתנהלות שהייתה שם, הכעס, בכלל, איך מתמודדים עם זה? מה את עונה לעצמך בשביל להרגיע את עצמך או את הסביבה, או... סביבה אני מדברת על הילדים, כן, על ה... כן. תראי, מהמקום שלי, אני לא מדי מתעמקת בכל... יכול להיות שאם אני נכנסת וחושבת מדי אנשים שהיו צריכים לעשות אחרת, אז הייתי כזה... יכול לעלות לי לפעמים רגשות של כעס. אבל אני מרגישה שהמקרה הזה הוא גדול בשביל האנשים. אני לא נותנת להם את הכוח. מבחינתי, היו שם הרבה אנשים, והשם בחר אותו, עם כל ה-44 הנוספים. זה מרגיש לי מאוד מדויק. אני לא נכנסת לזה. אני מרגישה שזה ביני לבין השם, ויש לי מן הרגשה כזאת שהשם היה איתי עד עכשיו, והיה לה כזה. כאילו, אני ממש מרגישה את זה. זה כבר יהודי. כן. באמת, לדעת במה להתמקד, מה שעושה טוב מתמקדים, במה שלא, להשאיר אותו בצד. כן. זה גבורה יהודית, באמת. כן. ברוך השם, יש לי משפחה. גם המשפחה שלו, וגם המשפחה שלי, כאילו, באמת, כל אחד משתדל לעזור במה שהוא יכול, באמת, ברוך השם.
וגם השכנות. זה באמת מאוד כיף, וגם יש לי נגיד שכן שלוקח את הילדים בבוקר, הילדים שלנו באותו חיידר, אז אני מרגישה שאנשים כן עוזרים במה שהם יכולים. וזה באמת מחמם את הלב. אני חושבת רק שהעניין הוא איך אתה עוזר, וזה סתם נקודה, כמו שאמרת לי קודם, יש את האנשים שעושים לך הרגשה מאוד טובה. כאילו בכיף, ואת מרגישה הכי כיף בעולם להיעזר בהם. גם ככה זה קשה להיעזר. היה לי מאוד קשה להיעזר. זה משהו כזה שאני כן אומרת, כאילו תקבלי עזרה, תלמדי, אין מה לעשות. עדיף מאשר להגיע למצב שאת לא יכולה כלום. קורסת ובסוף יש לך ילדים שצריכים אותך. בדיוק, פשוט זה גם ענווה כזאת נראה לי שאני לומדת אותה, פשוט לקבל. אבל באמת יש אנשים שעוזרים לך לקבל וזה ממש כיף. ואיך מתנהלות השבתות? שבתות וחגים זה הכי קשה. אני חושבת שזה לכל אלה שמגדלים את הילדים שלהם לבד. זה לא קל, זה דברים שפתאום אני מבינה שעצם זה שיש אבא בראש השולחן, זה מחזיק את השולחן. זה גם התפילות, שמחת תורה לדוגמה. נגיד שמחת תורה היינו אצל ההורים שלי. אז יש שם גם בבית כנסת את הספר תורה שהכנסנו שם לעילוי נשמת בעלי. וואו. כן, אז הילדים שלי התרגדו ו... מאוד מאוד רקדו ומאוד מאוד שמחו, ממש, ברוך השם. וכשאני רואה, את יודעת, שמחה שלהם ודברים, אני מרגישה שזה מתנות מהשם. את יכולה לשתף אותנו אולי ברגע של התמודדות שהוא היה הכי קשה לך, במשך השנתיים האלה שעברת אותם? אני חושבת שבתשעה באב, היה לי, כאילו, היה לי הזדהות מאוד גדולה עם החורבן הזה. אמרתי להשם, כאילו, אני והשכינה והמקום הזה של החסר. סתם, זה רגע משמעותי שאני מאוד זוכרת אותו כאבל כזה, עמוק, גם מהמקום שלי. נגיד אחרי הופעה, גם קורה לי רגעים כזה של נחיתה. אז זה גם, אני חושבת שכל אומן חווה את העליות ואת הנחיתות, אבל עליי הרבה פעמים זה גם רגעים כאלה של התמודדות. יש כל הזמן רגעים של התמודדות, או רגע שאני רואה שקשה לילד שלי ואני חסרת אונים מול הקושי הזה, כי בכל אופן אני... איך אומרים לי, את צריכה להיות גם אבא וגם אמא. זה לא נכון, אני לא מתיימרת להיות מה שאני לא. אני מאוד משתדלת להיות אמא הכי בעולם, אבל יש דברים שאני באמת... אז זה רגעים שכואבים לי. ומה עושים ברגעים האלה? מה עושים? מה עוזר לך לצאת מאותם רגעים או... אם אני יכולה, אז אני משתדלת לעשות לנו כיף, לעשות טוב, לצאת. כל דבר שבאמת יעשה לנו טוב. אבל לפעמים גם... לפעמים באמת זה פשוט, אני מקשה שהשם מעביר אותי פה דרך איזו מנהרה, ואני לא יודעת לאן, אבל זה להסכים כזה, לעבור. וואו, זה לא פשוט, את יודעת? כאילו להיות שם במקום ולהסכים לעבור, איך שאמרת את זה, זה מאוד חזק. אני חושבת שלמדתי את זה ממנו, הוא היה מאוד כזה. כן. כן. רוצה לשתף אותה במשהו שאפשר ללמוד ממנו באמת? אני יודעת זכרון לברכה. משהו שאפיין אותו, משהו שחשוב לך להעביר עליו. כן, אני חושבת שהיה לו באמת את ה... ואת אמרו לי, לא עבר לך מחשבה, למה נתת לו לנסוע? אז קודם כל זה מצחיק, כאילו, אני אשאל כל אישה, את לא נותנת, את קולטת בעלך בבית שלא ייסע לעבודה שלו, כאילו, זה אחד. ושתיים, אני מאוד יכולה לראות אותו אומר לי, כאילו, הייתי צריך לנסוע, גם הייתי צריך ללכת שם, אבל לא עלינו, אני צריכה לעשות ככה וככה, ומה יצא מזה? אנחנו צריכים לעשות את שלנו. הוא היה מאוד כזה, אז זה משהו שאני לומדת. ועוד משהו, הייתה לו שמחת חיים מאוד גדולה. ואני זוכרת שהוא אמר לי, תסתכלי על כל דבר בעין טובה, ואני מאוד מתחברת לזה, כאילו אם אנחנו מסתכלים בעין טובה, והיה לו מאוד עין טובה, וזה מתחבר לי גם לרבי שמעון, שכתוב על רבי שמעון שכדאי הוא לפתור את כל העולם מן הדין, אז באמת היה לו תכונה כזאת שהרבה דברים, אתה יודעת, אנחנו רואים דברים בעולם, אנחנו שופטים, אז הרבה פעמים הוא היה אומר לי, הוא היה תמיד כזה מחפש את הצד זכות. מדהים. דיבר בדיוק על ההופעות שלך, אז ניכנס למקום הזה. את מרגישה שהיצירה שלך השתנתה בעקבות מה שקרה? את היצירות שלך של פעם, הכתיבה שלך, היה איזשהו שינוי? אני פשוט יותר כותבת היום. אני כותבת הרבה. את יכולה לשתף אותנו במשהו שכתב? אני אתן לך רעיון מאחד הפרשות שהוא גם מתחבר לעכשיו ולמשהו גם שמלווה אותי. לך לך, בעצם גם לך וגם לך הם אותם אותיות, למד וחף סופית. וההבדל במשמעות שלהם זה הניקוד. אז אני חושבת שהרבה פעמים יש אנשים זהים, אלמנות, או בכלל, כולנו עוברים ניסיונות, אבל ההבדל הוא בניקוד, על מה אנחנו שמים את הדגש. זה בעצם נותן את המשמעות למילה, לבן אדם.
ואני חושבת שגם בלמד הזאת יש את הלמד שעולה במילה לך לך, ויש את החף שיורדת למטה. אז בחיים אנחנו חווים עליות וירידות ותמיד ללכת. זה אגב גם למה באתי לפה, אמרתי, תלכי, כאילו. זאת אומרת, שואלת אותי שאלות שאני באמת לא יודעת להגיד לך בדיוק תשובות, כי אני אראה אותם אולי יותר בטווח הארוך, אבל תלכי, לך לך אל הארץ אשר השם מראה לך כל אחד והמקום שהוא צריך להגיע אליו וללכת. פשוט לפעמים זה ללכת למרות העליות ולמרות המורדות. וואו, איזה חזק. כן, תודה. זה מאוד מיוחד. זה הפירוש שלך? כן. לא, אבל אני... זה גם מה שאני כותבת. אני כותבת דברים כלילים כאלה. בדרך כלל אני מסתכלת על השם של הפרשה. קצת קוראת או לומדת, אבל בעיקר זה באמת הרעיון הזה של המרכזי שאני מרגישה. היי, מעולה. בני כמה ילדים שלך כרגע? הבת שלי הולכת להיות בת 8, הבן אחר כך בן 6, והבן הקטן בן 4. אז הם ממש ממש, הם היו קטנים, קטנטנים שזה קרה. כן, מאוד ממש, קטנים. כן, נכון. אני מבינה שהלג בעומר האחרון, חזרתם לשם, אבל הפעם מתוך מקום של שמחה. שמחה ורגשות מעורבים. רגשות מעורבים. כן. את חגגתם חלקה. כן. נכון, אופשטרנישט, ברוך השם לבן שלך. הילדים שלי, מאז בעצם החלקה שעשינו לבן שלי, שנה קודם, זה היה בקורונה, לפני האסון, מאז הם שרים כל הזמן, ביי או חי. וגם אחרי האסון, ביי או חי, הם שרים ורוקדים, זה משהו שמאוד מאוד... נכנס, הם היו מאוד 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 שמחים לעלות. אני הייתי יותר עם רגשות מעורבים כאלה. זה משהו שאת... היה לך ברור שחוגגים שם אפשרית? נראה לי שזה היה לי ברור. גם זה היה לי די ברור שהוא היה רוצה את זה. זה היה פעם הראשונה שהגעת לשם? גם אמא שלהם שם, זה כזה מתחושה כזאת, כאילו... זה היה פעם הראשונה שהגעת לשם? לא. למירון לא. אחרי? אה, זאת. הלכתי עוד קודם, כן. פעם אחת עברתי שם ויצאתי. כאילו, נכנסנו עם אוטו ויצאנו. ובפעם הנוספת עמדתי עם ילדים ואמרתי להם בואו תגידו פה פרק תהילים, זה היה ליד המקום שם. היה שם ברקול הרוס עם גדר. מה הייתה שם התחושה? אני חושבת שזה מראש שזה קשה, אז התנהלתי כזה על אוטומט. אני אמא עכשיו ואני בשבילם וזה היה קשה. לא נתת לעצמך להרגיש? לא מדי, לא. אני לא יודעת איך להגיד את זה, אבל כאילו אני כן מרגישה שכדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו, ואני כן, אין לי כעס חס ושלום, אולי לפעמים עולות, אבל זה רגש קשה, אני אפילו לא יודעת איך להגדיר לך אותו. זה מזכיר לי שיר שכתבתי, אני יכולה להגיד לך אותו? בוודאי. יש את האמרה, אדם הוא עולם קטן, זה כתבתי שיר, אז אמרתי, אדם הוא עולם, אז אני עולם. אני עולם מחכה לשלום, בין הרקיע לתאום, בין המציאות לחלום. אני עולם מחכה לשלום, בין הקיים לנעלם. אני עולם ואני גם רק בן אדם. ואני חושבת שהמקומות האלה, קודם כל שיש בנו את העולם ואת האחריות על עצמנו, לעשות את השלום הזה בתוכנו, אבל אני חושבת שפוגש אותי הרבה פעמים הרקיע, ואת יודעת, האמונה והמקום הזה שבאמת יש השכחה פרטית והשם, ויש גם את התאום, את התאומות האלה בנפש, אני עולם ואני גם רק בן אדם. והסיום הוא, הפיזון הוא אני עולם ואתה הבורא, והכל בדברך. קורה, גלגל עולה ויורד, שמור עליי לעולם ועד. אני עולם ואתה מחיה, מחכה ליום בדר זאב עם כבש. את יודעת שהמקום, שתי הקצוות האלה יתאחדו, שיבוא שלום. באמת, מרגשת, מחמי, באמת. מאוד. יש לך עוצמות של שקט, כאילו עוצמות של... עוצמות אדירות. באמת, לא בוואלה, בכתיבה שלך, בנועם שלך. באמונה שלך, כאילו שאני קורא לזה ממש אמונה תמימה. האמונה של תמים תהיה עם השם אלוקיך. לא לחקור איפה שאנחנו לא צריכים לחקור, או פשוט לקבל את הדברים ולשמח במה שאפשר. זה מדהים, את ממש מעוררת השראה, אני חייבת לציין, באמת. בדיוק דיברת על המקום הזה שאחרי, תמיד רצית להופיע יותר, ובמקום הזה, את מרגישה שעכשיו זה... נתן לך יותר את הכוח כאילו לפרוץ, לעשות את הדברים שאת אוהבת פתאום. יכול להיות. זה נתן לך יותר ביטחון פתאום לעמוד על במה ולשיר ולרגש את הקהל, כי את מחזקת המון נשים. כן, ואני שמחה לעשות את זה, וקווה שאני עושה לו נחת. בטוח. יש לך איזשהו סיפור לספר לנו של מישהי שתגובה אולי אחרי ההופעה שלך? אני מקבלת הרבה תגובות. אישה אחת, נגיד, שאמרה לי שהיא שומעת את השיר שלי בבוקר ומתחזקת שהיא שיקלה את הבן שלה. וזה נותן לי הרבה כוח. אני אומרת, וואו, איזה כיף שבאמת זה מחזק.
אתם נפגשות משפחות שחוו מאסון מירון, זאת אומרת שנהרג להם קרוב משפחה? יצא לנו להיפגש יותר בהתחלה. יש לי כמה חברות שאני בקשר מדי פעם. יצא לי להיות בחתונה של חברה. וואו. אבל כולנו עוברות התמודדויות, אוקיי? נכון שהתמודדות של אלמנות היא מאוד קשה, אבל יש לך גם את התמודדויות שהן בבית שלך, בשלום בית שלך, כל אחת והנקודות שלה, שבוא נאמר, את לא תעלי על הבמה אולי ותספרי את הסיפור הזה, אבל זו התמודדות שהיא לא פחות מאתגרת לפעמים, והניצחונות הקטנים שלך שם לא פחות יקרים בעיני השם. את יכולה לשתף אותנו בניצחונות הקטנים בחיים שלך? בחיים שלי? תראה, לפעמים את נמצאת כזה בסוף היום כזה על סף, ואני נותנת להם עוד חיוך או עוד חיבוק, בעיניי זה אבים הקטנים האלה. שאני משתדלת באמת בבוקר להשקיע, לתת להם מה שהם אוהבים. כל דבר שאני, מה שנקרא, יותר רואה אותם, למרות הקושי, וזה באמת הניצחונות. איזה דברים עשיתם לי לשמתו? פעולות או במשפחה או בכלל? אז גם על הכנסת ספר תורה. נכון. אבא שלי הוא רב של קהילה בבית שמש, אז פתחו שם כולל. לילוי נשמתו. וואו. וזה מאוד מאוד שמח אותי. וואי, נחמי, יש לך אצילות כזאת נסוכה על פנייך, ואת מאוד מאוד, כמו שאמרתי מקודם, האמונת השם התמימה שיש בך, היא מאוד, מאוד מרגישים את זה ממך, מאוד. נחמי, יש לך איזה מסר אחרון, לשתף ככה את הצופות בבית, משהו שחשוב לך. כן. לשתף כל מי שצופה בנו כרגע. שכתוב שנצא מהגלות ברחמים, על ידי לימוד תורת הקבלה. אני רוצה ללמוד קבלה עצמית, קבלה של הילדים שלי, קבלה של האחר. אני חושבת שבאמת העניין הזה של הרחמים, שבאמת אנחנו נלמד לקבל, כמו שאמרתי לך מקודם, לעבור ולקבל מה שעובר עלינו, אז באמת, אולי אם אני צריכה לעבור באיזה מנהרה, אז על ידי הקבלה הזאת זה פשוט יהיה יותר בקלות. וואו, מדהים. מה זה בשבילך אימהות במשפט? מתנה. עולה לי מילה, לא משפט. מעולה. מירון. מצחיק, לפני שהוא יצא אמרתי לו, מירון זה מי שמחה. וואו, קבלה עצמית. דיברת מקודם על קבלה עצמית, קבלה של, של הסביבה. קבלה עצמית זה אולי ענווה וגם להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא שמקבל אותנו, כמו שאנחנו. מדהים, ברוך השם. תודה רבה, נחמי יקרה. תודה לך. באמת, לעונג היה לי ממש להיפגש איתך. תודה. תודה רבה. תודה גם לי. ממש מעריכה את זה שהצלחת להגיע. שיהיה לך הרבה כוחות לעשות את כל מה שאת עושה ובהצלחה מופעים שלך בעזרת השם. תודה רבה, נשים יקרות. שמחנו שיהיה לנו עוד תוכנית שלא מובן מאליו. בעזרת השם, ניפגש בתוכנית הבאה.